שלום לכולם. היום אני נמצאת עם אורית קרמר, שלום. מנהלת תחום בריאות במנורה מבטחים. איזה כיף שבאת. בכיף. איזה כיף שיש לנו קצת אנשי מקצוע פה שאפשר להביא ממש מהשורה הראשונה ולהתייעץ ולראות מה שקורה מאחורי הקלעים של חברות הביטוח. לא תמיד הלקוחות רואים את זה, וזה כיף שאפשר להנגיש את זה. אז קודם כל, את בנוח, שתית, הכל. כל פיקס. אז כמה שאלות שבעיקר עולות כל הזמן ללקוחות, הרי שתינו יודעות בביטוח, כולם מפסידים. אתם מפסידים כי לקחתם את הסיכון, הלקוח מפסיד כסף, וביום שקרה לו משהו הוא גם הפסיד בריאות, והפסיד עבודה, והפסיד הרבה דברים זאת אחרים. אומרת, ביטוח זה לא פן בריאות. זה לא פן. כן. מה שחשוב לי להנגיש פה לאנשים, זה בעצם את המקרים שבאמת יכולים להציל משפחה מחרפה כלכלית. זאת אומרת, אנחנו יודעים שיש דברים שנמצאים בקופות החולים, ובואו נגיד הם לא must, אבל מהניסיון שלך, בואי תני לי כמה טיפים, אם אני עכשיו בלי שום דבר, לא מבין כלום בביטוח, לאן ללכת? ממה להתחיל? קודם כל, זה לא רק מצילים מחרפה כלכלית, אני חושבת שבסוף ביטוחי בריאות פרטיים גם קובעים הרבה פעמים את אופי ההחלמה ממחלה. ראשית, כולנו רוצים לשלם ביטוח בריאות פרטי ולא להשתמש, לא רוצים להשתמש. אמן. בסדר, התייעצות פה, אולטרסאונד שם, אבל שזה יהיה המקסימום של המקסימום. אבל מה לעשות שאף אחד מאיתנו לא יודע איך הוא קם מחר בבוקר. ובשביל הרגעים האלה אנחנו צריכים ביטוח בריאות פרטי, וכדי להציל מחרפה כלכלית, דווקא אני הייתי מתייחסת למחלות קשות, אבל תכף נגיע לזה. ראשית, סוכן ביטוח. כל אחד צריך שיהיה לו, נכון? אז אין ספק שיש חשיבות מאוד מאוד גדולה לביטוחי בריאות פרטיים, כי בסוף, כמו שאמרת, אף אחד מאיתנו לא רוצה להיות חולה, אבל אנחנו לא בוחרים את זה. וכשיש סוכן ביטוח שיושב איתך ואומר לך, רגע, בוא נראה, אוקיי, יש לך ביטוח בקופת חולים, יש לך שב"ן, שירותי בריאות נוספים, מכבי שלי, מכבי זהב, פלטונום והכל, הכל טוב ויפה וחשוב שיהיה, אבל זה אף פעם לא מספיק. כשצריך. אתם אם לא צריך מרגישים כלום, את ההבדל שהלקוח פונה לבד והסוכן פונה עבור הלקוח? אתם מרגישים את ההבדל, זאת אומרת, במקצוענות, בדרך שאנחנו כסוכני ביטוח בעצם מכירים את המטריה ואיך להתגלגל? תראי, אנחנו רוצים להאמין שאנחנו נותנים שירות טוב גם ללקוח שפונה אלינו ישירות וגם ללקוח שפונה דרך סוכן. אבל ברור שכשיש סוכן, יש מישהו שבודק בשבילך, אתה לא צריך אפילו להתקשר לחברת הביטוח. הוא בודק, הוא נלחם, הוא מוודא, הוא מקפיד, רגע, שלחתי לך היום בבוקר, למה עוד אין תשובה? כן, סוכנים, אף פעם אין להם סבלנות. ואין ספק שזה מכניס את חברת הביטוח למוד של, אוקיי, יאללה, הסוכן יושב לי על העורק הראשי, בוא נראה איך אנחנו עוזרים לו ופותרים לו את הבעיה. ואני חושבת באמת, אם אני מסתכלת על לקוח שלא מבין כלום, קודם כל צריך לוודא שיש את הפוליסה הבסיסית, שהיא פוליסת הקטסטרופות, השתלות, תרופות, תרופות מחוץ לסל ותרופות מותאמות אישית, היום זה ביחד וזה חשוב ביותר, כי אין פתרון לזה בשום מקום אחר. אם לא קנית התרופות בחברת הביטוח, יש לך רק מה שיש בסל, וזה לא מספיק, אנחנו רואים את זה יום-יום. וכמובן, ניתוחים בחול. הרבה פעמים ניתוחים שהם ניתוחים, לא תמיד אנחנו חולים במחלה שיש אותה להרבה אנשים. תגידי, על הסעיף הזה של ניתוחים בחו"ל, זה משהו שדווקא הרבה פעמים אני נתקלת עם לקוחות. איזה ניתוח יצא לך לעשות שבארץ אי אפשר ובחו"ל אפשר? מה? אז לדוגמה, לאחרונה, ילד בן 9, החלפת מסתם בלב, ניסיון מאוד מועט בישראל. אז אם יש ניסיון בארץ, השב"ן לא משלם, הסל לא משלם, 900,000 שקל, בארצות הברית, הילד חזר בריא, קיבלנו תמונות. איזה כיף, איזה כיף, לגמרי. ו900,000 שקל, אני בטוחה שמשפחה שאין לה ביטוח הייתה עושה לו את זה בארץ, עם הניסיון המועט שיש. כי אנחנו כישראלים אומרים, מה, הרפואה ואנשים יודעים והכל, וזה... גידול בעמוד שדרה, שבארץ אמרו, אנחנו לא יכולים להבטיח לך שאתה אחר כך לא תהיה על כיסא גלגלים, אתה כנראה לא תמות, כי אנחנו נוציא לך את הגידול, אבל אנחנו לא יודעים איך תקום מאחרי הניתוח. לעומת רופא בחול שאמר לו, אתה יוצא מבית החולים על 2, על הרגליים. אז, על 2 יותר נכון, כן? אבל, אז... שיש ביטוח, לא חושבים פעמיים, זה אמר לי אני יוצא על הרגליים, זה אמר לי לא יודע איך אתה יוצא.
ברור שבחול. זאת אומרת, יש מקרים שהם... אבל בסוף את יודעת שזה קורה לבן אדם, אז זה לא מעניין אותו שזה נדיר. בסוף זה קרה לו. ברור, הסטטיסטיקה ברור. אצלו היא 100%, והוא רוצה לקבל את הטוב ביותר. אנחנו שולחים הרבה לחול, הרבה עושים ניתוחים, ניתוחי עמוד שדרה, ניתוחי עקמת בילדים, וניתוחי לב בילדים, השתלות כמובן בחול. יש לזה, לכיסוי הזה שימושים. לא הרבה מאוד, תודה לאל, כי יש לנו במדינת ישראל רפואה מתקדמת, ואנחנו יכולים רק לשבח אותה. זה באמת תמיד חשבתי אבל על בהחלט איזה דברים חשוב. כבר אפשר. בתרופות, לצערי, פעם זה היה קטסטרופות. הייתי נתקלת בתרופה פעם בחודש, היום כל יום כמה וכמה תרופות. יש לי לקוחות עם פסוריאזיס. הרבה מאוד תרופות. פסוריאזיס, יש לי לקוחה שמקבלת 17,000 שקל מזריקים בחודש. מטורף, נכון? וזה לא תרופות לסרטן, אז תחשבי תרופות לסרטן. שאת אומרת, זו 30, תרופה 40, שכיחה 50, הרבה מאוד כסף, ולכן זה כיסוי מאוד חשוב. אז זה ברור שכל אחד חייב שיהיה לו, אני מתעקשת על זה. אחר כך כמובן ניתוחים, להחלטה של מבוטח, מה הוא רוצה לשלם על ניתוחים מהשקל הראשון, הוא ניתוחים משלים שב"ן. במנורה יודעים לטפל גם וגם, יש לנו את מוקד מנורה האג, שבעצם זה מוקד סיוע שהלקוח מתקשר, הלקוח מבחינתי גם הסוכן. האג של חיבוק? האג של חיבוק, כן, האג של חיבוק. אנחנו הכי מחבקים, לוקחים את הלקוח יד ביד, יש לנו כיסוי מדהימים שם, של הקדמת תורים לבדיקות, של בדיקות לפני ניתוח, של דולה לפני ניתוח. יש לנו גם דולה שהיא בעצם מטפלת ברפואה משלימה, כמו דולה לפני לידה, דולה לפני ניתוחים גדולים, בהשתתפות עצמית של 250 שקלים בלבד, זה כיסוי מטורף, ואנשים שמשתמשים בו בניתוחים גדולים, עכשיו הייתה לי האחרונה שהשתמשה בו ושלחה אליי מכתב שזה היה חלום, זה מישהי שהיה לה גידול בבלוטת התריס, עשתה ניתוח, הורידה את הגידול, היא חזרה לעבודה והכל טוב ויפה, והיא השתמשה בדולה והיא אמרה, וואלה, עשו לי טיפולים, רפלוקסולוגיה לפני הניתוח, והיא נפגשה איתי והסבירה לי ומה אני אמורה לצפות מהניתוח, והיא אומרת, זה היה גורם מאוד מאוד מרגיע. אז הכל בשביל שהמבוטח ילך רגוע ויתמקד בהחלמה שלו. אני באופן אישי את מנורה מאוד מאוד אוהבת, בעיקר בכיסוי של מחלות קשות, בעיקר לנשים. בגלל צוואר הרחם. כן. כשאני ישבתי ובאמת קראתי וניתחתי את הפוליסות, תשמעי, בחלק של נשים אתם נתתם פה פייט. נכון, אני חושבת שבכלל הכיסוי שלנו של מחלות קשות הוא כיסוי מדהים, כי יש לנו 19 מחלות שהן מחלות מקומיות, שזה נקרא אינסיטו, סרטן שהוא אינסיטו. ומאיפה זה נולד? בעצם זה נולד מלפני הרבה שנים, אני חושבת לפני 2016, שהתקשרו אליהם מהטלוויזיה. התקשרו אליהם מהטלוויזיה לגבי לקוחה שהיה לה ביטוח מחלות קשות, והיא לא קיבלה כלום. התביעה נדחתה, ושאלו אותי בטלוויזיה למה התביעה נדחתה, לאישה יש סרטן. אז הסברתי להם שלאישה היה סרטן מקומי, אינסיטו, ולכן היא לא הייתה זכאית. ואז הכתבת אמרה לי, הבנתי, אוקיי, אני מבינה, הסברתי לה מה זה סרטן מקומי, ומה זה סרטן שמקבלים עליו, והיא ירדה מהכתבה, ואני הלכתי הביתה ואמרתי לעצמי, רגע, למה להשיב פנים של אנשים ריקם? בואו נסכים כיסוי של סרטן מקומי, וכך נולד. אז בהתחלה התחלנו עם סרטן מקומי בשד וסרטן מקומי בהרמונית, כי זה בעצם הנפוצים ביותר, של פיצוי חלקי של 20%, וככה הוספנו את הכל, והגענו גם לסרטן צוואר הרחם, שהוא מאוד מאוד נפוץ לצערנו. נכון, מגלים אותו מוקדם, תודה לאל, כי זה סרטן מאוד מאוד אלים. אז אם מגלים אותו מוקדם, גם הצלנו חיים, וגם היא קיבלה פיצוי כלשהו. זה צריך להגיד, נשים, בדיקות פאפ. נכון, לא להזניח. בדיקת שד, בדיקת פאפ, פעם בשנה. נכון. לא להזניח. מי שלא עשתה, תעשה. נכון. בדיקות מקדימות ומניעתיות, מצילות חיים, נקודה. אני אומרת את זה כל הזמן. אנחנו פוחדים מבדיקות, אבל לגלות סרטן בשלב הראשוני שלו, מבטיח 95% החלמה. אז לכן, סרטן, בדיקות מקדימות, מצילות חיים, אני מצטרפת לקריאה שלך. וזהו, ואני חושבת בסוף פיצוי מחלות קשות הוא חשוב מאוד, כי בסוף מחלה קשה זה אירוע כלכלי גם, הוא לא רק אירוע רפואי. אנחנו לא רוצים שאנשים, כשאישה חולה, או כשגבר חולה, או כשילד חולה חס ושלום,
שהם יתעסקו ברגע, אני עכשיו אהיה בבית, ומחלה, והבעל נמצא. והבנק מתקשר כי המשכנתה, בדיוק, זה לא מעניין ואתה לא אותם. עובד, ותסביר לי... אז קרה לי הרבה פעמים לתת צ'ק או העברה כספית ולראות את התגובה, זה מטורף. זה מטורף כמה שאנשים, זה מעודד אותם ונותן להם סוג של תקווה, שהנה, והרבה סיפורים. מישהי שאמרה, אני אשמור את זה לטיול הגדול בחול, ומישהי שאמרה, אני אעשה עם זה מלא טיפולים ברפואה משלימה, ומישהי שאמרה, אני אקנה לי אוטו נוצץ וחדש כשאני אחלים. זה נותן לך אופק, ובילדים, מישהו שאמרה, או אני או בעלי נהיה עם הילד בבית, ולא נצטרך לדאוג לפרנסה. אז אין ספק שזה פתרון כלכלי שהוא חובה, שהוא פשוט חובה. כי לאף אחד מאיתנו אנחנו עובדים יום-יום בשביל הכסף הזה, ואנחנו לא רוצים לחשוב על העבודה שלנו, כשאנחנו צריכים להתרכז ולטפל בבן משפחה. אז עשית לנו סדר, שאנחנו יופי. צריכים לדאוג לקטסטרופות. אנחנו נכון. צריכים לדאוג למשבר כלכלי בבית. נכון, שיש לנו הבדל גם בין הכיסויים, נכון. שחברת הביטוח בעצם גם יודעת לתת מענה על דברים שאולי, את יודעת, ביום-יום שלנו אנחנו אפילו לא חושבים על זה, אנחנו גם מדחיקים את זה הרבה פעמים. ברור. ועזרת לנו המון, ותודה רבה. בשמחה, היה לי כיף, גם לי. ותבואי יותר, נעשה נהיה עוד כמה. בריאים, אמן, יאללה, אמן. בשמחה. תודה רבה.